חגיגה של אומנות. יש לנו פה כ-50 אומנים פזורים ברחבת המתחם הזה, דוכני נחלת בנימין שנמצאים פה, ולמעלה האומנים המדהימים של אילת בציור, פיסול, צילום, מלווה במוזיקה, ביין, באווירה מדהימה. אירופה, פשוט אירופה. Walk on by, walk on by, just make believe that you don't see the chance, just let me breathe. מדהים, מדהים, אני שומע מכולם שזה חול, על אף שאני חושב שאנחנו יותר איכותיים מחול, אבל אנשים מוקסמים מהסביבה, ממה שקורה פה, מהרגישות. יש פה המון רגישות. האומן, היוצר, התושב, יוכל כאילו להתחבר לזה ברכות, ולא כל כך משנה אם הוא בדיוק בטופ או לא. חשוב שהוא ישתתף, חשוב שהוא יפלס לעצמו דרך. ואנחנו רואים פה תגובות מדהימות של אנשים שהגיעו מהצפון, של אנשים יודעי דבר, שתסריטאים, במאים שהיו כאן, מבקרי אומנות שהיו כאן, כולם עמומים, כולם עמומים. מדהים, כל הכבוד על הרעיון הנפלא הזה. יש הרבה אומנות באילת וצריך לחשוף את האומנות הזו, וכל הכבוד לפועלים בדבר. נפלא. יש דינמיקה נפלאה, אנשים מתלהבים, מחמאות, אנשים שמוכרים, וזה כיף לראות ככה שיש משהו כזה נפלא בעיר הזו, וכך שימשיך גם הלאה. עד עכשיו הצגתי בכל מיני מקומות בעולם, אבל באילת, שזאת העיר שלי כבר 30 ומשהו שנה, לא היה לי מקום עדיין להציג בו את העבודות שלי, ואני כל כך שמחה על ההזדמנות הזאת. בשבילי זאת הייתה הזדמנות מקסימה, אני חושבת שזה רעיון אדיר, ושאני חושבת שבעקבות ההצלחה שלו הוא יצמיח בעתיד עוד תערוכות כאלה, ואולי יבואו גם מכל הארץ ומהעולם. תאגיד התיירות שלנו, רעיון מצוין עם אמיר וצוות האומנים, מה שמלמד יותר מכל, א' על הצורך, ב' על כמות האומנים המדהימה והאיכותית שיש לנו בעיר אילת. החיבור בין חג הביקורים לבין האומנות זה חיבור יוצא מן הכלל טוב, המקום מקום נפלא, והשמחה היא שמחה גדולה. לא הפריע לכם שזה ערב חג? ממש לא, ההפך. הילדים יכולים לישון מאוחר, באמת מהנה ונחמד. מאוד יפה פה. ראית איזשהו ציור שנדלקת עליו? היה שם ציור של פיל. את הציור של הפיל. גם של הפיל? מה יש לכם מפילים אתם בבית? יש לה 240 פילים. 240 פילים? כן, ספרנו, כל הסלון, כל החדר שלנו. מה יש לכם מפילים אתם? אני אוהבת פילים, מה לעשות? אנחנו התרגשנו מאוד, ומאוד רצינו לראות את כולם, והם הפתיעו והגיעו, למרות שאמרו שערב חג ולא יבואו, הגיעו, אני ממש מאושרת. כולם פה יפים, כולם הכי יפים בעיר. להמון אנשים אמרתי שהם יפים בעיר. כולם האמינו לך? רובם האמינו. כולם זקוקים לשמוע את זה, אה? והם נורא מתרגשים כל פעם מחדש, רק שתדעו לכם. זה מדהים. ציורים יפים, פוטוריזם, כל מיני. מבינה פתחו, מה? מאיפה? לא ממש, אבל קצת מבית ספר. איזה בית ספר? רבין.
איך היה פה האירוע? גדול מאוד, יפה מאוד, ומה שכבר לא היה לי חשק יותר לעבוד, עכשיו המחמאות בא לי עוד פעם החשק.